שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה העניינים, מה נשמע, שבוע חדש מתחיל, אנחנו כל כך שמחים לראות אתכם וזה לא מובן מאליו בעינינו, בסדר, תראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, איתמר בן גביר! טוב, הוא יחטוף את השיימינג שלו כשהוא יגיע. חרדים, סליחה שאני גזעני, תמיד מאחרים. עכשיו, הוא לא בדיוק חרדי, אז כאילו, הוא תמיד באחר. בא לא מגולח, משלומפר וכל מיני דברים כאלה. איך שהוא יבוא, הוא יחטוף ממני. הוא חושב שפה זה ערוץ 20, אפשר לאחר, הוא בראיון, אל תשאלו. אופיר דיין! טוב, כיף להיות פה, למרות ש... ככה, בן זוג ואתה דברים. אני עצבני עכשיו, אני עצבני. מה נשמע? חשבתי שאת שהוא לקח סטייליסט, אתה יודע, הוא גם ילמד להגיע בזמן. מה, אתה לא זוכר? במערכת בחירות הקודמת, עשו לו חליפות, עניינים. טוב, בסדר, מה נשמע, אופיר? מצוין, טוב להיות פה. כן? איזה כיף. מה קורה במעלה שומרון? קורה המון, אתה יודע, רועש וגועש, כל 200 המשפחות ממש סוערות בימים אלה. זה חילוני דתי כזה, לא? נכון, מעורב, באידיאל מעורב. ובפועל? בפועל לצערי לא מספיק חילונים רוצים לבוא לגור בשומרון, אבל כדאי שיבואו. לא, יש הרבה, הנה הוא בא. הנה הוא מעורב. בואו, יאללה, אז בואו. בואו, דבר לי עם זה, בסדר. אז מה, רוב זה דתיים, את אומרת? כרגע כן. בסדר. חילונים, תרימו את הכפפה, יאללה, מחכים לכם בשומרון. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, דינה דיין, מה נשמע? מה קורה? בסדר, מה קורה? פולק שהמצפה בסדר. כן, יש יעלים. יש יעלים, יש אוויר טוב, נו. תראה את ננה, ערן רז? בטח, הוא היה איתך ביחידה. כן, כן. כל מצפה היו ביחידה. היינו ביחד בחדר. גם אילן דביר היה ביחידה. נכון, לא, אבל ננה ואני ממש היינו ביחד. ממש הייתם בחדר? לננה יש שם יקב. והוא ממש ציוני, הביא את החקלאות למצפה, עם יש לו יקב מדהים, ויין מדהים. יפה, יישר כוח, באמת יש אנשים ציונים שבאים לדרום, יקימו, הביאו את החקלאות לדרום, כל הכבוד לערן רז, חברי הטוב מהיחידה. יפה מאוד, דינה דיין, יישר כוח. ובפינת נציג המגזר, אבי רבינה. טוב. מה קורה? אתה יודע, אני מרגיש פה שאתה מדבר טורקית, מצפה, שומרון, כל מיני מילים שפחות... מאיפה אתה? ירושלמי? ירושלמי, כן, אתה יודע. עיר הקודש. חיית החיים, אבל... איפה בירושלים? גבעה צרפתית. מה החרדי והגבעה הצרפתית? מה הקשר? לא, יש... אני אגלה לך סוד, יש הרבה חרדים בירושלים, וגם בשכונות המעורבות, כיף בירושלים. חרדי לא מרגיש שזה ארבע שכונות המעורבות, זה הכיף בירושלים, אולי בגלל מי שעומד, בגלל הוא וזכות מי שעומד. איזה רחוב אתה גר? בר כוכבה. וואלה, אני גרתי באצל. אז גרת בגבעה צרפתית. גדלתי בגבעה צרפתית, כן. זה בשורה מעניינת. בוא, בוא, כנס. אחי, בואו, כן שלומפר. שלומפר. תשמע, אתה נביא, גם בשלום צריך להיות שם. אל תשאלו מה קרה. אל תשאלו מה קרה. מה מספיק שאיחרת, גם לא באת בזמן. אל תשאלו מה קרה. הזכירו פה את הסטייליסט. אני מגיע, רגע. הגעתי 5 דקות לפני הזמן. 5:55, ואז מול באוטו שלי, שני בחורים, מתחילים אחד עם השני, גרופים, מה קורה? רק לך זה קורה. אמרתי, מה נעשה? רגע, נרוץ לתוכנית או נלך להפריד? לא, הלכתי להפריד, אבל בסוף הם הפסיקו לריב, אז צריך להגיע. איזה אקשן. מאיפה הבאת את הסיפור הזה? אמיתי. וואו, זה אקשן. אמיתי. אנחנו נעשה את זה. לא הפרדתי, כשרצתי לשם, הם כבר הפסיקו לריב, אבל אמיתי, אמיתי. נו, אז כל זה לוקח 2 דקות. ככה אתה טועה. טוב, העיקר הוא פה עכשיו. יש דרמות, הדמוקרטיה, אם חשבתם שהדמוקרטיה מתה, מתברר שהיא לא מתה עד היום, היא הייתה חיה. היום היא מתה כי שאול מרידור התפטר. בבקשה, תראו לנו את הדברים האלה. אוקיי, רובי ריבלין מצייץ על התפטרותו, אני מצר מאוד על התפטרותו של שאול מרידור מתפקידו כראש אגף התקציבי במשרד האוצר. הצעד הקשה בו נקט והמשמעויות הנובעות ממנו מדאיגים אותי מאוד. שאול הוא איש מקצוע מהמעלה הראשונה ואחד במשרתי הציבור המסורים, מולם זכיתי לעבוד בשנים האחרונות. יש לנו את המשך, הציוץ המשך שלו, כי אם לא אני יכול לקרוא אותו... יכול לקרוא אותו בהמשך. בכל סוגיה שהבאתי לפתחו, וכאן יש לנו מימד אישי, כן, של נשיא המדינה, בכל סוגיה שהבאתי לפתחו, ידע שאול לפעול למען יצירת פתרון מקצועי ואחראי, ומתוך תפיסה שקולה ועניינית. בימים אלה יותר מתמיד דרושה לישראל פקידות ציבורית מקצועית וחזקה שעוסקת יחד עם הדרג הנבחר למען חילוץ העם והמדינה, המשבר הקשה שפוקד אותה. בקיצור, בני עמי,
בחרו בפקידים. אופיר, תתחילי. טוב, לא ברור לי איזה בדיוק נושאים מקצועיים נשיא המדינה מעביר לראש אגף תקציבים, אלא אם כן הוא מתכוון לעשות תקציב של בית הנשיא סטייל שמעון פרס, באמת לא ברור לי מה יש לו לחפש לראש אגף בית הנשיא. בוודאי שלא, סתם, אני לא יודעת, לא שאני ראיתי, אבל באמת, זו סיטואציה הזויה. מתי נשיא המדינה מתערב לטובת פקיד בכיר ככל שיהיה? אבל זה בכלל אני רואה את הפיד. איזה אבל, אפשר לחשוב פקיד שראש הממשלה לא רצה אותו, ושר האוצר לא רצה אותו, ועם כל הכבוד, אנשים שכחו פה שהפקידות לא מנהלת את המדינה. יש פה נבחרי ציבור שמנהלים את המדינה. הציבור בחר בהם לעשות את זה, בבקשה, מר אבינה. תראה, ליוויתי עשרות דיונים בוועדת הכספים בתקופה האחרונה, ושאול מרידור שרץ באותם דיונים. מספיק היה לראות את הדיון וההתנהלות בינו לבין חברי הכנסת בשביל להבין מה זה שלטון הפקידים. בשביל מה יש לנו כנסת? בשביל מה הלכנו לקלפי שלוש פעמים בשנה האחרונה, אם לא בשביל שאותם חברים שנבחרו לשבת שם בוועדת הכספים יגידו את המילה, ואולי המילה האחרונה תהיה שלהם. לא ככה דברים בין ההתנהלות של משרד האוצר להתנהלות של חברי הכנסת. יושב למשל מרידור, יושבים פקידים בכירים באוצר, ונראה שהם חזות הכל. אני חושב שגם בהתחלה שר האוצר ישראל כץ לא הבין את זה, נלחם עם חברי הכנסת באופן חזיתי, אבל לאט לאט גם כץ ראינו יישר קו עם חברי הכנסת, ויכול להיות שזה גרם בסוף לפיצוץ הגדול, אגב, לא רק בינו לבין שלום מרידור, בין היועץ המשפטי של משרד האוצר, בין קרן טרנר, מנכ"לית המשרד, הוא מסוכסך עם חצי משרד בערך. אתם נורא חמוזים, כאילו, אתם בשלטון, אתם כבר 20 שנה בשלטון, משהו. אז לכן אנחנו מרוצים, לכן אנחנו אומרים, יישר כוח לשר האוצר. ומקבל את הפקידים, כאילו, ואחר כך אתם גם מתבכיינים על זה. אז אני לא מצליחה להבין את ההתבכיינות הזאת. איזה התבכיינות? יש בשלטון פקידים. אתם מנהלים את זה כבר 20 שנה פלוס. אז את יום הצעד מוצעד. ואתם מנהלים, רגע, אני לא צודקת? צודקת. מנהלים את זה כבר 20 שנה פלוס, מנהלים ונותנים להם הרבה כוח. יותר מדי כוח. אבל זה אתם עושים את זה, הימין עושה את זה, ראש הממשלה עושה את זה, שר האוצר עושה את זה, ואתם עושים את זה כבר מלא זמן. ואתם נותנים להם ומעצימים אותם, וכל פעם שלא נוח לכם להגיד משהו, אז תן לי רגע, ינון, אתם משליחים עליהם. אתם מדברים על אירוע שבו הפקיד שם את המפתחות. קודם כל שישים את המפתחות, מה קרה? לכל פקיד יש איזו החלפה, מה הדרמה? אז אני לא מבין את הנאום, לא הבנתי את הנאום הצ'רצ'יליאני הזה. הנאום הוא שאתה מתבכיין עכשיו על נשיא מדינת ישראל, ראובן ריבלין, שהוא דואג לציית על זה שפקיד התפטר. כל הכבוד, שלטון פקידים זה לא שלטון הימין? ברבן גביר, בבקשה. קודם כל, צריך לברך את שאול מרידור, ואנחנו הראשונים שנברך אותו, שילך הביתה, זה טוב מאוד. לא בגלל, אין לי שום דבר אישי איתו, אני לא מכיר אותו, יכול להיות שהוא אדם נפלא. אבל כשבוחרים ממשלה, מי שמנהל, זה השר, וזה לא שאול. אני חושב שטוב יעשה גם אביחי מנדלבליט, ועוד כל מיני פקידים כאלה, שילמדו ממנו, וילכו הביתה. כי אם השר רוצה משהו אחד, והם רוצים משהו אחר, השר קובע, אנחנו בחרנו בשר, לא בפקידים. אתם יודעים, בארצות הברית, שנייה, בארצות הברית, כשנכנס ממשל חדש, כל הפקידות הולכת הביתה. מה קורה עם כל שתי נקודות לדעתי שסופר חשובות בסיפור הזה? קודם כל, העניין שנשיאות מדינת ישראל ניתנת לפוליטיקאים לא מוצלחים, מוכיחה עוד פעם, שככה הם שכחו שהם גם לא פוליטיקאים וגם לא היו מוצלחים. רובי ריבלין, פעם אחר פעם, חושב שהוא עדיין פוליטיקאי, ממשיך להתבטא בנושא פוליטיקה, הוא לא היה פוליטיקאי מוצלח, אז הוא לא פוליטיקאי מוצלח היום, עדיף שיפסיק להתבטא בנושא. אגב, את רוצה להגיד עוד משהו? ומשהו אחד קצר, אני חושבת שגם חשוב להסתכל על המכתב של שאול מרידור, ולראות איך הוא מנסה להכניס לקץ, לא רק הדברים הברורים שדיברו עליהם בכל אמצעי התקשורת, על ההתנהלות הלא בסדר, הוא מנסה להכניס לו במתחת לחגורה ולהגיד לו, אני הימני, אני הליכודניק האמיתי פה. הוא אומר שני דברים. אחד, הוא משתמש בביטוי הבגיניסטי, איני יכול עוד. והדבר השני, הוא אומר לו, אני כל חיי הציבוריים פעלתי בערכי ביתר, הדר ותגר, שזה שלושת הבתים של שיר ביתר, והוא ממש מנסה פה להגיד לישראל כץ, תסתכל מי הליכודניק האמיתי, זה לא אתה, אלא... יפה, ישר כוח, לא, אגב, אפרופו, הליכודניק האמיתי, יש מלחמות בתוך הליכוד, הליכוד, ניר ברקת תוקף את כץ, כץ את ברקת וכדומה, יש לנו איזה קטע להראות לצופים הנאמנים שלנו? אדם שכל עיסוק הוא רק בלתקוף, כי אין לו עיסוק אחר. אז אמרתי דבר שהוא בגדר עובדה, אמרתי שניר ברקת היה ראש העיר הכושל בתולדות ירושלים. סופו של דבר, בליכוד לא אוהבים חתרנות. בליכוד כל אחד נמדד, הוא נבחר בסוף העשירייה הראשונה. לדעתי מצבו יחמיר בפעם הבאה, מאחר ולא אוהבים את החתרנות. הוא יכול לדבר נגדי, הוא בעצם מדבר נגד ראש הממשלה. לאוצר שצריך, מצריך ניסיון, הבנה כלכלית, זה גדול עליו בכמה מידות, והוא צריך להתפטר לאלתר. מאבד עשתונות, הוא מתמפל על שרים, על הפקידות.
טוב, אני לא אוהב את מה שברקת עושה פה. שני מה. למרות שבסך הכל אני בעד ברקת, אבל אני חושב שזה לא בסדר. יש פה שר אוצר מהליכוד, הוא מקיים את המדיניות, בתיאום עם ראש הממשלה. אני לא מבין את הקטע. אוקיי, בסוף לא קיבלת את התפקיד, אמרת שאתה הולך להיות חבר כנסת. תודה, בוא ניתן כבוד, אבל בבקשה. אבל לא רק אתה לא מבין את הקטע, אני חושב שהדבר הראשון שהליכודניקים סולדים ממנו זה קרבות פנימיים, וזה מה שקרה בין ברקת לקץ, ואם שואלים מי התחיל, אז כן, ניר ברקת התחיל לא מהיום. שר האוצר ישראל קץ נכנס לתפקיד, לא נתן לו 10 ימי חסד בוועדת הכספים הראשונה, יוצא ניר ברקת, תוקף אותו לפני כל חברי הכנסת, אני חושב שברקת התחיל... הם לא מבינים אבל שהספינה טובעת והמנדטים הולכים לבנט, מה שנקרא בנט, כל הזמן מחייך, כל הדרך אל הקלפי, ואם הם ממשיכים כך, הליכוד לא מסיים גם עם 20-25. אני גם חושבת שאם אנחנו יוצאים שנייה... נבואות זל שלום, כן. אם אנחנו יוצאים שנייה מהעדשה המאוד צרה... למה לא? 5 מנדטים. בוא, 6 מנדטים. גוברי כבון ואפה. אני יותר מכיר את הביתר מהביתריסטים. למרות שהיא כן, היא כן. אופיר כן. פרסומות. תודה שעזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, ובואו נמשיך. טוב, הפגנת חרדים היום, ראיתם איך השוטר בעיף את החרדי, דוחף אותו בכל הכוח. עכשיו ילדים, תפתחו בבקשה דפים כולם, אנחנו נעשה בוחן פתע, אני יודע שלא התכוננתם, אבל תכתבו לנו בבקשה עד עמוד אחד את ההבדל בהתייחסות התקשורתית בין אירוע שבו שוטר מכה חרדי לבין אירוע שבו שוטר מכה שמאלני, רחמנא ליצלן. בבקשה, מי רוצה לפתוח? אני אשמח. בבקשה, גבירתי, כן. אני אגיד ככה, קודם כל התמונות האלה הן קשות בעיניי, אלימות משטרתית רעה בעיניי. ואני מתנגד את האלימות בכל סוג שהוא. אני מתנגד וכו' וכו', אבל אין מה לעשות. יש במדינת ישראל אזרחים סוג ב'. אני אחת מהם, אני אחת מהם, אז אני יודעת בדיוק איך הם נראים. אז החרדים הם אזרחים סוג ב', האתיופים הם אזרחים סוג ב', בפריפריה יש לך מלא אזרחים סוג ב', ששם גם מערכת המשפט מתאמרת בהם, וגם המשטרה מתאמרת בנו, זה לא בהם, זה בנו. ולעומת זאת יש לך אזרחים סוג א', שבהם אסור לגעת ולו בקצה הציפורן. ואת יודעת מה הבעיה? שאנחנו משלימים עם זה, ואני לא משלים עם זה. ולכן היום קיבלתי פסק דין של בית משפט על בחור חרדי בבית שמש, שהלך סמוך להפגנה, ובא שוטר והפיל אותו, ולקחנו את השוטר לבית משפט. שמענו עליו. ושלושה שברים, לא נגיד את השם, אבל הוא קיבל סכום פעות של 115,000 שקלים מהמשטרה. והם ילמדו שאם הם מרביצים לחרדים, ואם הם מרביצים למתיישבים, אם מרביצים לסתם בפריפריה, אנחנו נטפל בזה, כי לא יכול להיות שירביצו ויהיה כאן הפקרות. אגב, אני חושב שבורחים פה לכמה מקרים. המקרה שאיתמר דיבר הוא מקרה חמור בפני עצמו, אבל לא צריך ללכת רחוק. אתמול בלילה, הפגנות ענק, הפגנה אחת של בלפור, הפגנה אחרת של חסידי ברסלב שמחו בצעדה שקטה עם שלטים על כך שלא נותנים להם. אבל מה קורה שם? הם נמצאים על פסי הרכבת, באותו מקום שהיו שעה לפני כן אותם אנרכיסטים מהשמאל, אותם לא פינו, הכל היה בסדר. שעה אחרי זה חסידי ברסלב נמצאים באותו מקום, יש שם כבר כמה עצורים. איך אתה מסביר את ההתייחסות לאותם מפגינים באותו מקום? מפעילים מכת"זית על אנשי שמאל, מפסיק, אז הם מתלוננים, מפסיקים את המכת"זיות. אני לא מדבר על הבואה, שבכלל בלכתחילה בכלל לא הפעילו אותו. לא צריך לדבר עליו. עוצרים שמאלנים, משנים את ההנחיות. יש הנחיות חדשות, בבקשה. אתה לא מדבר על 9:30 בערב, שפינו את ההפגנת ימין, כי זה עושה המון רעש, ואז יצאו תמונות של בחורה בהפגנת השמאל, ב-2 בלילה יושבת על הכביש בכיכר פריז, אוכלת פרינגלס, ואף אחד לא מזיז אותה, אז כאילו... בסדר, אז יש פה חוק אחד לאנשי ימין, לערבים, לחרדים, לאנשים בפריפריה, וחוק אחר לאנשים... בסדר, בן גביר, זה לא יעזור המקרה הספציפי שאתה מטפל באיזה חרדי, זה לא יתקן. עוזר, תבעתי אותם שיפשיטו... זה הרבה יותר עמוק מזה. אינו, תבעתי אותם שיפשיטו עצורות, אז הם סיימו את ההפשטות. תבעתי אותם על הלימוד, אז יהיה פחות... חברים, אני מסכים שהשינוי צריך לבוא מלמעלה, מהפוליטיקה. וזה בא מלמעלה, זה לא פוליטיקה, זה חברתי. יש פה עניין של תודעה חברתית. הוא רק מנסה לחלחל לכם שהוא רץ בבחירות.
איפה טוב, הם יהיו? טוב, אומנם הגיעו הברסלברים, אבל אנחנו עדיין לא מדברים על הברסלברים, אנחנו מדברים על ההפגנה. טוב, תראה לנו את התמונות ששם אנשים יושבים על הכביש, ומה אתם חושבים עושים? באים השוטרים ופונים אל ליבם שיפנו את הכביש. בבקשה, תבואו. תודה, בבקשה, כמו שצריך. בכלל, קודם כל, תודה שהגעתם. לאחר מכן... ככה צריכה להיראות משטרה, למה זה לא קורה אצל כולם? זה השאלה. אני חושב שזה כבר הודעת דוברות משטרתית, אתה רואה את היופי והחן שמתייחסים לשוטרים המג"בניקים. איזה יופי. מעניין באיזה שלב בהפגנה הזאת הלכו לעצור את שפי פז כדי לפתור את העניין. אוקיי. מדהים. טוב. מדהים. תשמע, חגי, בוא נלך כבר לברסלברים, תעשה לי טובה. בוא נעבור לברסלברים. תן לי, אם נהג אבל דברים כאלה אנשים נעצרו את הקטע של התקווה? אוקיי, עצרו, צודק, סליחה, תעצרו הכל, שימו לב על הקטע הבא, אתם לא תאמינו, בבקשה. אני חושב שהגיע הזמן לנפץ את הבועה הזאת שגם חרדים, גם פלסטינים וכולם משתתפים בהפגנת השמאל. אתמול מצייץ אחמד טיבי ציוץ. אתה מפספס את הנקודה, סליחה. מה הנקודה? אתה מפספס את הנקודה. שם שני עיתונאים חרדים לצידו ואומר, הנה, חרדים הגיעו להפגנה. אחד יאיר לוי, שהוא חבר פה בפאנל מדי פעם, ואחד עוד עיתונאי. הנה, חרדים נמצאים בהפגנה. אתה מפספס את הנקודה. עלי, תגיד לי. מפספס את הנקודה, עם כל הכבוד לכם, רבותיי. התקווה! התקווה! לאן עוד נגיע? לאן נגיע? דורכים על דגל, זה מיעוט קיצוני. מרביצים לשוטרים, זה מיעוט קיצוני. מתרטלים על המנורה, זה משוגעת אחת. אני יודע מה עוד עושים שם כל מיני דברים, רוקדים באיזה חייזרים, זה מיעוט קיצוני. מה? מה? התקווה? לאן נגיע? לאן? פלסטינים מפריעים להם ששרים התקווה? אני, בבנק, כן. שיטת רגל מוסרית. אגב, חרדים היו שרים את התקווה, אבל הם שונאי ישראל. הם שונאי ישראל. האנשים האלה הם שונאי, הגברת הזאת שבאה, היא שונאת ישראל. זה הערב רב שיש בתוכנו. ולכן צריך להבין את זה, זה פשיטת רגל מוסרית הדבר. טוב, אני לא יודעת אם שמתם לב. אני פשוט חושבת כאילו קצת הסתחפות. בוא נרגע. כן, בואו. מציעה לכולם לקחת נשימה? אני מציעה לכולם לקחת נשימה, אני מציעה לכולם לרגע. ואחר כך? תקשיבו, לא, שנייה, יש פה קצת הסתחפות. אני עוד פעם, לא הקאפ אופטי שלי, אני לא הייתי עושה דברים כאלה, אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, אי אפשר להשתיק, זה לא מוצא חן בעיניך, סגור את האוזניים. אני לא מבינה. לאן הגענו? מה זה לאן? עוד פעם, אני אומר לך, מפריע לכם, תתלוננו, אבל עוד פעם. לא, מה זה תתלוננו? אין פה עניין של להתלונן. זה עניין שאנשים... עוד פעם, אני חושבת שזה באמת הקצנה. יש זכות דיבור. אנחנו מקצינים? כן, אני רוצה שנייה להתייחס. כן, חד משמעית, לא, זה יפה. זה יפה שאנחנו מקצינים. אתם גם לא נותנים לדבר. התקווה, ואנחנו מקצינים. הסרטון שראינו עכשיו בדיוק מוכיח את הנקודה שאנחנו מנסים אנחנו עושים את ההפגנות האלה כי אכפת לנו ממדינת ישראל, כי אנחנו אוהבים את מדינת ישראל, אנחנו רוצים לשפר אותה. ככה לא נראים אנשים שאוהבים את מדינת ישראל ורוצים לשפר אותה. להתבייש לשיר התקווה, זה לא לאהוב את מדינת ישראל ולרצות לשפר אותה, ואני גם רוצה שנייה להוסיף עוד משהו אחד, אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל הם שרו את התקווה האלה שכן בקריאה. זה מנהג אמריקאי שהתחיל לאחרונה, שלשיר את ההמנון האמריקאי בקריאה כדי להראות זלזול בסמלים האמריקאים וכדי למחות על המדיניות של טראמפ. זה זלזול שאין כדוגמתו, ואם הם רוצים... בדיוק, כן, כן, כן. עכשיו, זה ניסיון בזוי... אתם מכירים את כל הדיון על התקווה בשמאל, אתם כאילו לא מכירים את זה? מה הדיון בשמאל? אז אני אסביר את זה. זה ניסיון בזוי לייבא לכאן את המחאה של Black Lives Matter מארצות הברית, שתוביל לאלימות ברחובות, ותוביל לביזה, ותוביל לדברים שאנחנו לא רוצים לראות פה ברחובות. אגב, אתמול בקרבות רחוב בארצות הברית נהרג. אני אגיד משהו שנורא יעצבן אותך. לכל אלה שאומרים דיון שלם בשמאל, אני מכירה את הדיון הזה כבר שנים. עם הנפש יהודי וכל זה. כן, נפש יהודי, ותשים לב שבהפגנות האלה הם שרים את שחקי שחקי. הם שרים את שחקי שחקי על חלומות. לא נכון, הרוב שרים התקווה. כי הם שרים גם את שחקי שחקי כל הזמן, כי זה כאילו ההמנון האלטרנטיבי של... למה לא אימג'ן?
כי זה, כי אמין באדם, לא אמין, זה לא יהדות וזה לא כלום, זה אני אמין באדם ואין פה הקדוש ברוך הוא ואין שום דבר. אז זה, אתה נכנס פה, אתה מתפרץ לאיזה משהו שהוא איזשהו סוג, דרך אגב בעיניי הוא סוג של שוליים בשמאל, אבל זה דיון קיים. למה שוליים? כי זה שוליים. היא אחת המנהיגות שם שמדברת שם, היא מובילה אותה, היא אומרת להם, היא נותנת להם תורות. זה הפרצוף של השמאל. אגב, תסתכלי, תסתכלי איזה שלט, תסתכל, איתמר, שנייה. אחינו השוטרים, אף בחורה נורמלית לא תתחתן איתכם, תחליפו מקצוע, לכו ללמוד. רק להזכיר שכשהרבנים האלי אמרו שאף אחד לא יצא עם לוחמת, אז זה הארץ, געשה וסערה, עליכם אומרים את זה, אבל זה בסדר. טוב, יאללה, בואו נעבור לברסלברים, אני רוצה את הברסלברים. יאללה, נו, ברסלברים. קצת שמחה, מולבן. טוב, אני מאוד אוהב את הברסלברים, ואין לי שום, בדרך כלל שום דבר רע להגיד עליהם, אבל רבותיי, עם כל הכבוד, אני לא מבין מה עם כל המחאה וכל הדבר הזה היה לכם לחפש בהפגנה הזאת בבלפור, לא אהבתי. לא אהבתי. זה לא ההפגנה בבלפור, זה ההפגנה משלהם, זה שבאו כמה מאות מהצד השני להפגין. לא נכון. במקרה היו שם, אבל לא זה הנושא. זה חד משמעית היה ההפגנה בבלפור. הנושא הוא שהגיע הזמן לגעת לנתניהו בכיס, ולגעת לנתניהו בכיס, הכוונה בכיס הפוליטי. ראית ביום חמישי שרק כאשר ראשי חסידות ברסלב אמרו לנתניהו ואיימו עליו שלא יצביעו עבורו יותר, נתניהו מהר יוצא עם הודעה שימונה השר. לא דיברתי על זה. דיברתי על זה שהם באו לאנשים האלה, שהאם מפריע להתקווה, והאם התערטל את המורה, וכל מיני דברים כאלה. אני לא תומך. זה אחי אנשי ימין, איתמר מכיר אותם. אני, ראש השנה, אני עושה במערת המכפלה. אני ממליץ לכולם לעשות במערת המכפלה ולא באומן. ועדיין, אני מבין את ההיגיון. ההיגיון מאוד פשוט. נתניהו, אתה לא נותן לנו, אנחנו הולכים להצטרף לסונים שלך. עכשיו צריך להגיד גם דבר אחד. אני באמת לא מבין, שוב, אני לא בעד, אני לא גרופי של הטיסות האלה, אבל אני שואל את עצמי, למה יכולים לטוס להרבה מאוד מקומות? למה לקייב אפשר לטוס למלון חמישה כוחות? אתה מתפרץ לזה לתקופה, אני לא דיברתי על זה. לא דיברתי על זה, דיברתי על זה שהם הולכים להפגנה הזו. הם לא הולכים להפגנה הזו. זה מפריע לי שהם הולכים להפגנה הזו. זה הפריע גם לביבי, זה מה שהם רצו. הם רצו שזה יפריע לביבי. לא באמת, זה הוא כן ביבי, לא ביבי. ואם אתה רוצה להיות רלוונטי באיזשהו אופן, אתה צריך להתייחס, נקודת ההתייחסות שלך היא לא לאידיאולוגיה שלך, היא לא לתפיסת העולם שלך, היא לשאלה אם כן ביבי, לא ביבי. ואפילו בשאלה הזאת של אומן, זה הגיע לכן ביבי, לא ביבי. לא רק זה הסיבה, כי אם... זה לשם התנקל. אני חושבת שפשוט הגיע הזמן. המילה האחרונה, נתניהו הוא זה שפנה לנשיא אוקראינה, למרות שאחרי זה הוא הכחיש ואמר שהוא לא פנה. הם יודעים שברצותו הוא משחרר את... נתניהו הכחיש, אבל נשיא אוקראינה אישר. לא נכון. זה מה שהוא אישר. הוא לא אישר. הוא אמר נתניהו דיבר איתי. הוא לא אחרי ההכחשה של נתניהו, הוא לא אמר הוא כן דיבר איתי. תראה, בסוף רבני אוקראינה הודו שבשיחה עם נשיא אוקראינה כבר היה איזשהו מתווה שיאפשר לחסדי ברסלב להגיע לאומן. מי שעצר את זה דווקא רוני גמזו. ותראו כמה צדקתי. שמלכלך ואומר, היהודים מלכלכו לכם את אומן. ככה אומר רוני גמזו. ותראו כמה צדקתי כשהגשתי עתירה להעלות את עצמותיו של רבי נחמן לישראלים. זה היה קורה. הכל היה נפלא. לא היה בעיות, היה ראש השנה. למה נתניהו לא שמע לי? למה אנחנו מדברים בחדשות היום, נגיד? רבותיי. טוב, מרגיע פה את הסיטואציה. בוא, הזכרת את גמזו, אז בוא, גמזו לטובה, בוא נמשיך הלאה. סוג של לטובה. על רקע המשך העלייה בתחלואה בישראל, קבינט הקורונה מתכנס היום על מנת לדון בשורה של החלטות משמעותיות. ביניהם תוכנית הרמזור של פרופסור גמזו, אישור מתווה תוכנית לפתיחת שנת הלימודים ומתווה הפעלת בתי הכנסת. בהמשך צפויים שרי קבינט הקורונה לדון גם במגבלות תנועה בחגים, הבאים עלינו לטובה. אני לא אוהב את ההתקפות על גמזו, אני לא חושב שהוא הבחירה הראשונה שלי, אני העדפתי את ברבש, אבל בהינתן שהוא נבחר, אני לא אוהב את כל ההתנפלויות עליו, כולל על אומן, כולל על ברסלב, כולל החרדים על הערים, כולל הערבים, כולל כל הדבר הזה.
תנו לבן אדם לעבוד. תודה שלום, כן, בבקשה. אני רוצה לומר משהו מהזווית החרדית על פרופסור גמזו. הייתה ציפייה מאוד גדולה באשר לגמזו, כי הוא באמת איש מקצוע שבא גם ממנכ"ל משרד הבריאות שהוא כיהן שם בעבר, וגם בית החולים איכילוב, אבל יש תחושה שבסוף הוא נשב לאנשי המל"ל, לתקשורת, שהיא זו שהתוותה את הקו בנושא הקורונה סביב המגזר החרדי. העובדה היא שהוא התווה את הקו נגד הנסיעה לאומן, בעוד כל הגורמים מקצוע אמרו שאפשר לנהל פה איזשהו מתווה אמצע. תגיד לי, איך החרדים פתאום נהיו מאומן? החרדים היו נגד הנסיעה לאומן. מה קרה פתאום? חברים מדגל התורה התקשרו לגמזו והודו לו. מה קרה? איך זה השתנה? תסביר לי. זה לא השתנה. זה לא היה ככה בעבר. זה לא השתנה. יצאו נגד הברסלברים שהם נוסעים, לא היו השתנה. יש הסתה נגד המגזר שלך, כולנו מאוחדים. אתה רואה? אז את זה אני לא אוהב שהם הולכים לבלפור. זה כשיש מגזר מאוחד. כולנו חרדים, לא כולנו את הדבר הזה. איך יכול להיות שרואים כאן 1,000 איש, 2,000 איש, 15,000 איש, כולם ביחד, בדבוקה אחת, ואני לבית כנסת, בראש השנה, לא יוכל להתפלל. למה? כי זה 20 אנשים בראש השנה, זה בעייתית מבחינת הקורונה. אין דין אחד לבלפור למפגינים, ודין אחד לחרדים. והכעס שלהם מוצדק. כי מפחדים מהם. כי מפחדים מהם. מבלפור? כן. אז שיפחדו מהחרדים גם. זה מה שרציתי לומר. למה גמזו ידע לשלוח מכתב לנשיא אוקראינה שהיהודים ילכלכו לו את אומן, והוא לא ידע לשלוח מכתב לנשיא החיות? עזוב, לחרדים יש תקשורת, לשמאל יש תקשורת, לשמאל יש פרקליטות, לשמאל יש בית משפט. מה יש לחרדים? בחייך. טיפת פרופורציה. נכון, אני לא אומר את זה. אני חושבת קודם כל, תרגיעו שנייה את הסיטואציה. לא נרגיע. שנייה, ואני אגיד למה. גמזו לקח על עצמו תפקיד איפה שאף אחד לא רצה לקח תפקיד. וזה תפקיד קשה וכפוי טובה, והוא עושה אותו כראוי כי הוא איש מקצוע. הוא הכניס את צהל, הוא בונה פה את המערכת של קטיעת שרשראות ההדבקה. אף אחד לא נותן לו אפילו את ה-20 ימי חסד. כל הזמן מותקף. אבל הוא לא הבעיה. מותקף מנתניהו, רגע. רגע. ואני אגיד לך משהו, גם על אומן, גם על אומן וגם על בתי כנסת. לדאבוני או לא לדאבוני, אין הדבקות בהפגנות האלה. זו עובדה כזאת. איך יכול להיות שאין הדבקות? אין הדבקות. תסביר לי. אז אני אגיד. אין הדבקות. שמעתי את זה מכמה וכמה גורמים. נשמע לך הגיוני? נשמע לך הגיוני? נשמע לך הגיוני? אין הדבקות. שאין הדבקות. אין הדבקות. לא הבנו, אצל החרדים זה כן, זה בא לזה אצל בלפור, לא? כשאתה נכנס לבית כנסת עם 30 איש, בית כנסת סגור, עם מערכת איתמר, עובדה שהערים האדומות הם ערים חרדיות וערים ערביות. דינה, זה הסתה. דינה, זה הסתה. זה לא הסתה, כי אין עובדות. אין מצב. אין עובדות להתמודד איתם. איך אמרו, בתי כנסת זה המסעדות. אל תעשה פוליטיזציה. זה המסעדות של הציבור החרדי. זה לא כזה. אופיר לסיום, סליחה. אני רק רוצה שנייה, לפני שאנחנו מסיים להזכיר פה את הדבר החשוב באמת, אולי הגיע הזמן שיהיה בן אדם כמו גמזו, שיבוא ויגיד, שומעים רגע, לי אכפת ממכם, ולכן אתם לא צריכים לנסוע לאומן השנה, ולי אכפת מהציבור פה. ולכן, לא צריך להפגין, נכון, צריך להיות. גם ביקש שלא יהיה. אנחנו לא תמימים פה, כל אחד... היינו מקבלים, היה איפה בהתנהלות מול בלפור. לא, חד משמעית צריך שתהיה התנהלות זה, אני פשוט חושבת שזו תקלה שלנו, שלא מבינים שהזכות לתפילה היא בדיוק כמו הזכות להפגנה, וכאן אנחנו... עושים עוול גדול מאוד לציבור. בואי, נאחל בריאות לכולם, שלא ידבקו, לא בהפגנות ולא באומן, ושהשם ישמור על כולנו, אמן ואמן, כן יהי רצון, נמשיך אחרי הפרסומות. אהלן, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו, דינה דיין מעדכנת אותנו התפתחויות. כן, מה קרה? עכשיו קיבלתי הודעה ששני נערים הגיעו לאסי בשעות אחר הצהריים, מאז הם כלואים שם, חברי הקיבוץ לא פותחים את השער, לא נותנים להם לצאת, המשטרה של אמיר אוחנה עומדת בחוץ ולא עושה כלום, השוטרים שומרים על העבריינים כש-150 איש צובעים על שני נערים בני 17, בושה. קודם כל המשטרה היא של כולנו, כולנו משלמים מיסים, היא לא של אמיר אוחנה. דבר שני, חשבתי שהמטרה היא לשמור אותם בחוץ, לא בפנים. אז כנראה שהם עושים להם שם איזה סוג של לינץ, שזה מה ש... לא יודע. תקשיבו, אני לא יודעת מה... אני אגע, שהקרן החדשה תטפל. הכרות עם כיבוש, די, אבל... שהקרן החדשה עוזרת...
אז עכשיו זהו, הפנתרות השחורה שלך נסגרה, כי עכשיו הבנת, אז מה זה מפריע לך? אז שהקרן החדשה תתמוך, זה לא עושה את המאבק הזה, לא משנה אותו בקירות זה. קודם כל, שלא קיבלתי שעברי סוויברים, הולכים לבלפור, ככה אני לא מקבל שום מאבק עם הקרן החדשה, אני לא עושה מאבקים עם הקרן החדשה. אדוני, המאבק הוא לא של הקרן החדשה, המאבק הוא מדם ליבם של תושבי בית שאן העיקרים. אגב, אל תשמיצי סתם את אמיר אוחנה, הוא מתגלה מבחינתי לפחות כאחת ההפתעות הכי גדולות שיש. באמת, הטובות, המצוינות, הנפלאות, הבן אדם בא לעבוד. איש הר כוח, בוא נתקדם. עד שאני מחמיא למישהו בליכוד. קודם כל יפה מאוד ובצדק. אבל תשמע, אני כבר אמרתי, אני לא מקבל. אתה יודע למה הקרן החדשה שם? כי זה, יש לה אינטרסים פוליטיים, לאומיים, אנטי-לאומיים בתוך הדבר הזה. עם ראש הממשלה שלך. אתה יודע מה יושב בקצה של כל הסיפור הזה? ערבים נרגילה. יושב בקצה של המאבק הזה. ומסתכל מה הקרן החדשה עושה שם. תן לי להגיד לך משפט. ויש אנשים בימין שמבינים את מה שאני אומרת עכשיו. אם ראש הממשלה שלך היה חכם, הוא היה לוקח את המאבק הזה היום ומבין שזה גם מאבק שהוא סוג של סמל המאבק הזה, ואומר שהיום הוא פותח את הסיפור של ועדות הגבולות, היום הוא פותח את הסיפור של הארנונות, עושה צדק חלוקתי אחרי כל כך הרבה שנים, והוא לא עושה את זה. לא נראה לי שכל הצופים שלנו יודעים בדיוק למה את מתכוונת, שאת אומרת על הגבולות והארנונות, יש פה בעיות קשות ואת צודקת. באסי, עם כל הכבוד וכל הביקורת שיש לי על הקיבוצים, ושאני בעד הבית שענים, אי אפשר לבוא אחרי 100 שנה שהקיבוץ הזה יושב שם, ולהפוך להם את הקיבוץ לסחלה. תן לי רגע להגיד לך, שנייה. לא להלאים את הגז לתשובה, לא לקחת לעופר את מפעלי ים המלח, ולא לקחת לקיבוצניקים את האסי. זה לא עובד ככה. רגע, תן לי לענות. אתם רוצים להחריב, ובגלל זה הקרן החדשה שם, להחריב את תיקונו של עולם. רגע, שני דברים אני רוצה להגיד לך. קודם כל, הסיפור הזה של האסי הוא חזירות על חזירות. התנועה הקיבוצית הייתה יכולה לצאת ולהגיד, קודם כל אתם צודקים. הייתה פותחת את השערים ליום יומיים, היו נכנסים, עושים מנגלים, לא היה קורה כלום, ואז היו יכולים לעשות הסדרה. אז היו עושים יומיים מנגלים, בואי נדבר על הפתרון. והדבר השני, החזירות על חזירות, זה גם לקחו את המים, גם לקחו את התיירות, גם את המים בסוף הם לוקחים לבריכות דתיים שלהם. אני לא אומר שלא צריך למצוא פתרון. יש שם נחלים, ואפשר לעשות נחל לבית שאן, ואפשר לפתוח עוד אזורים נחלים. זה לא חייב להיות בתוך הקיבוץ. במקום לעשות איזשהו סוג של הסדרה, היא נלחמת ומתבצרת. טוב. שתבוא ותגיד, נעשה פה עוול, ותפתח אני, את זה וגם לדיון. וגם אני חייב משפט, תגיד. אני מוכה על האמירה שלך, לקחת לקיבוצים את האסי. האסי זה לא האמא של הקיבוצים, של האמא של הקיבוצים, האסי זה של כולנו, כמו שהכינרת היא של כולנו, נכון. כמו שהכותל הוא של כולנו, כמו שהמים בחוף בבת ים זה של כולנו. זה יפה לראות שאינות בצד המגודל. לא, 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 יש סדרי עולם, אתם לא, אתם... לא, לא מקובל עליי, לא מקובל עליי. חבל שהתאפרת. לא, אני לא מקבל את זה. אתם רוצים להחריב עולם ישן. אתם רוצים. לא, ואני אומר את זה נגד... אתה נפלת בספיניה. ואני אומר את זה נגד הבייס, ואני לא מתבייש להגיד את זה. אני מכבד אנשים שבאו, התיישבו, הקימו יישוב, לחמו, לחמו. היו שם בחומה, הם באו בחומה ומגדל. והבית שענים לא. גם הבית שענים, והבית שענים זכאים. והבית שענים. הם זכאים לנחל. הם לא חייבים שהנחל שלהם יהיה בקיבוץ. למה מה, הם מזהמים את המים? לא, מזהמים את המים, הם לא נקיים. יש שם עוד הרבה מקום, מה הבעיה? למה הם צריכים לעשות את זה בין הקיבוץ? אין דבר כזה. טוב, בסדר, יאללה, קדימה, בוא, סגור, קדימה, יאללה. טוב, פה אולי היו פחות צעקות, כי נראה לי שהעסק, כולנו מסכימים שזה לא לעניין הדבר הזה, ואנחנו מבקשים לרמרקל, אנא תפל בעניין, בבקשה אופיר. אני חושבת שהדבר היחיד שהיה יותר מהר מהאבן הזאת ומהמהירות שבה הסרטון הופץ, זה התגובה של דובר צהל, שזורקת את החיילים האלה מתחת לאוטובוס ברמה מביכה, שאומרת שהם לא פעלו כראוי. למה אם הוא היה יורה לו בראש, הם כן היו אומרים שהוא פעל כראוי? אין לי שום ספק שתדרכו את החיילים האלה בתדריך לפני הפטרול הזה, שאם מגיע
ילד וזורק עליהם אבן להגיב באיפוק, ולא לראות, ולא לעשות, ואז אחרי זה, כשהם לא יורים ולא עושים, הם מקבלים את האבן בפרצוף, אז זורקים אותם מתחת לגלגלים בתקשורת ואומרים שהם לא פעלו כמצופה. נכון, הם לא פעלו כמצופה, אבל מי שעוד יותר לא פעל כמצופה זה המפקדים שלהם, שפעם אחרי פעם אומרים איפוק, איפוק, איפוק. אני לא אומרת שעכשיו צריך לראות לילד הזה בראש, כי כמובן שלא, אבל היה אפשר באותו רגע לקום, לקחת אותו, לעצור אותו. מה זאת אומרת? למה לא? מחבל? מחבל שבא להרוג? מה, הוא זרק אבן, צריך לראות לו בראש? לא, בסדר איתכם, אבן הורגת, הוא בא לרצוח. צריך להתחיל ברגליים, אבל אם זה לא עוזר, אז ברור. בסדר, אבל הם לא ניסו. מה זאת אומרת? קודם כל צריך לעצור אותו, אם זה לא עוזר. רגע, דינה רוצה להציע לנו את הנשימה לראות בו, שכולנו ניקח נשימה לראות בו. אז בואו ניקח נשימה. וכבר לכולנו יש מים, איזה כיף. בואו נשתה כוס מים. איתמר, תרגיל. לא, יש לו בייס, הוא חייב... את לא שמאלנית. בסדר. אני שמאלנית. אבל אני אגיד דבר ברור... טוב, רגע, אבל יש משהו... יאיר גולן צייץ רק... לא, אבל קודם סמוטריץ', נו, כי סמוטריץ' צייץ ראשון. והוא צייץ עליו. מעדיף אלף רבטים בקריה מאלוף אחד שעה, אבל זה באמת טוב, תקשיבו, תראה את הביתה. זה אחי, ריב. הם רבו עשרות ציוצים היום, יאיר גולן, רק רבט מהקריה שמעולם לא מתמודד עם הפרות סדר, הוא אומר את זה על סמוטריץ' שיכול לצאת בהצהרות מהסוג הזה, שהוא אמר שזה לא בסדר והוא מעדיף את אלאור עזריה, כן? רק פשיסט יכול לקרוא לירי ללא הבחנה באזרחים, אגב זה נכון גם לגביך איתמר, תתפללו להשם שלא סמוטריץ' יקבל החלטות על הילדים שלכם, וסמוטריץ' הגיב לזה, מעדיף אלף רבטים בקריה מאלוף אחד שהיה חלק ממכונת הסירוס של לוחמי צה"ל, ומשווה את החברה הישראלית לנאצים בדיוק בגלל מפקדים כמוך, אנחנו רואים היום יותר ויותר סרטונים מבישים כאלה, מציע להתחיל בתפילת תודה להשם. כדורבנות. הודעה? הודעה צריך להגיד, לא? בטח, פעלו הודעה. טוב, נעשה לו הגעה אחרי זה. להשם על הנס שלא נבחרת לרמטכ"ל, והם ענו שם אחד לשני, שניהם יהיו אצלי ברדיו מחר. כן, אז טוב, זה היה ריב הטוויטר הגדול של היום הזה, אבל בואו נגיד רגע בצורה ברורה. עצוב לראות את חיילי צה"ל במצב הזה, זה עצוב. זה לא קשור לימין ושמאל, זה הילדים שלנו. לא, משהו לא נכון בתפקוד. הם לא ילדים. אז יש לי בעיה, נכון. נכון. חיילי צה"ל לא צריכים לפחד, הם לא צריכים לעמוד ולחשוש אם לפתוח באש או לא לפתוח באש, כשהם מאוימים ומרגישים, הקם להורגך, השכם להורגו, מרגישים מאוימים, הם צריכים לראות. עוד פעם, לא הייתי רוצה לראות ירי בילד, אבל בטח לא הייתי רוצה לראות את הילדים שלנו חשופים. في معادله بدنا نثبت. حكون صريح اليوم أكثر من أي وقت مضى بهالمعادلة. خل الإسرائيلي يفهم عندما تقتل أحد مجاهدينا سنقتل أحد جنودكم. טוב, זה מאוד מטריד אותי, האמירה הזאת של נסראללה. אני מניח שלא רק אותי זה מטריד, אבל זה עובר ככה בשקט. אני לא ראיתי שיותר מדי התייחסו לזה בתקשורת, אבל נסראללה אומר, אתם הרגתם לנו מישהו, אנחנו נהרוג לכם. כלומר, הוא לא הספיק לו פעם אחת שירו לידו, ליד המחבלים שלו והם רעצו, ולא הספיק לו פעם שנייה שהוא ירה על רכב ולא פגע וזה. הוא אומר, אנחנו נהרוג לכם חייל. עכשיו, אני לא יודע, מבין פשוט בסיטואציה. אומר, ישראל צריכה להעביר לו. אדוני, אם אתה תהרוג לנו חייל, האנשים שלך ישלמו בדם. ויותר חשוב מזה, שאם חלילה הוא יהרוג לנו חייל, הוא חייב לשלם בדם, כי בלי איומים ריקים, אף אחד לא מעריך במזרח התיכון. אינן, אבל נראה לי פשוט, הוא קצת עלה לו למישהו לראש שם. אבל אנחנו פה עוד פעם בתקופת נתניהו, וזו תקופת ההבלגה, מה שנקרא, ואנחנו חיים ככה, גם בדרום. בסדר, אמרתי את דעתי. גם בדרום הבלונים יוצאים ואומרים כל הזמן, הוא אחראי, הוא אחראי. מתגעגעת לתקופת ההבלגה של ברק אולי. אני לא, אתה יודע מה, כן, כי אני זוכרת שרבין, ראשי ממשלה בשמאל לא החזירו שטחים, ראשי ממשלה בשמאל ידעו לענות. מה לא? ידעו. רבין לא נתן שטחים באוסלו? עוד פעם, לא. הוא לא נתן שטחים. בקטנה. לא, הוא לא נתן להם. איפה לגור? רק נתן להם חירות. בגין נתן את סיני. שרון נתן את ההתנתקות. שרון כשהוא לא היה בימין, כשהוא עבר לשמאל. לא, זה אתם לא רואים. אתם לא רואים. רואים? אבל אני מחכה לראש ממשלה באמת הנורמלי, שאחרי נאום כזה שולח איזושהי טייסת להפציץ שם, ולא עוברים איזה 50-60 מחבלים על האמירה. לא בתקופה הזאת. ברגע שזה יקרה, יהיה שלום אמיתי. אני מסכים. לא, גם קודם כל צריך לנצל את העובדה שעכשיו אנחנו בתקופה באמת חסרת תקדים. אני בטוחה שגם ההתנגדות של מדינות ערב לחיסול של נסראללה או מי ממקורביו תהיה הרבה יותר רגועה עכשיו. וזה הזמן, אני בטוחה שאנחנו גם יודעים איפה הוא. אבי, אתה רוצה לתת הצעות אסטרטגיות משהו? את מי לתקוף, את מי להפציץ? יותר בוער לי מה שקרה בשבוע האחרון. הרב ביטון, השם מקום דמו, נהרג. זה קשור לדיון הקודם.
השם שלנו, ומה קרה שם? הרב אוחיון, סליחה, נהרג, מה קרה שם? אחד האזרחים מעיד, היו שם שוטרים בשטח, אבל לא עשו שום דבר. שפחדו לראות. אותו סיפור, זה אותה תסמונת. לא צריך ללכת רחוק למקרה לא עזריה, אבל מה שקרה? רק בישראל יש דבר כזה. רק בישראל יורים בנו, הורגים אותנו, זורקים עלינו אבנים, חוצצים אותנו, בלשק שאנחנו נתנו להם. אנחנו מפחדים לראות. צבא של דוגמניות, צבא של ילד, זה ג'חש, זה ילד, הילד הזה. זה מחבל, צריך לפגוע בו. מגיל אפס, יש לו במוקש. ארבע פרקליטות חברו יחד לעיתוני השמאל, אני קורא להם חבורת רק לא ביבי, כדי לתפור לי תיקים. אני חושש לילדיי ונכדיי שאירוע כזה מתרחש במדינת ישראל, עם פודיום של ממשלת ישראל בתוך היכל משפט. זה כשלעצמו לא ברור לי איך קרה, אבל בעיניי מבחינה דמוקרטית זה בלתי נסבל. אני רוצה לגדל את ילדיי, אני כבר לא מגדל אותם, כן, אני מגדל את הנכדים, בכיף. אבל שהם יצמחו במדינה שבה נשמרים איזונים ובלמים ויש כללי משחק, ואתה יודע, יש אמון במוסדות המדינה. בלי אמון אין כלום. טוב, רבותיי, על שייך שבר שתיקה, הוא שוב שבר שתיקה. ראיונות, ידיעות אחרונות, חדשות 12, הוא לא טעה בכלום. כל מה שהוא אמר הוא צדק. הוא לא הכיר את הפרטים של מה שעשו לניר חפץ, הוא לא מכיר את הפרטים של מה שעשו לאלוביץ'. אבל לפני זה הוא אומר שהוא מכיר את כל החקירות בעל פה. כן, הוא לא טעה, הוא לא טעה, הוא אומר חירן, הוא לא פה, הוא לא שם. בבקשה, אופיר. הדבר שהוא הכי צדק בו בכל הרעיון הזה, שבאמת כאילו הניסיון להיראות סברוני החמוד, כאילו זה קצת פתטי, אבל המשפט שהוא הכי צדק, שהוא אמר, אין דבר כזה, אין אמון במוסדות המדינה. הסיבה שאין אמון במוסד משטרת ישראל, שהיסטורית זה מוסד שדווקא כן יש בו אמון יחד עם הצבא. ובתקופתו ירד ל-21%. זה בגללו, בגלל ההתנהלות של משטרת ישראל תחת רוני אלשיך. אני רוצה להזכיר כאן את היום הראשון, את השבוע הראשון של רוני אלשיך בתפקיד, עם הפיגוע בבר הסימטה, שהוא סירב לדבר עם התקשורת, סירב להסביר לאנשים מה קורה בפיגוע במרכז תל אביב, שנרצחו בו שני אנשים כמדומני. הוא הסיבה, בין אחת הסיבות הגדולות ביותר שאין היום אמון במשטרה, זה אחרי זה גם הוביל לאי אמון במוסדות אחרים. אז אולי כדאי שהוא יסתכל על עצמו, ואני רואה שהוא גם קנה משקפיים חדשות, אז שיסתכל על עצמו טוב טוב, טוב טוב בראי, ויבין גם למה אין אמון. אני חושב שרוני אלשיך, במקום לעשות ספר על ערכים, היה צריך לעשות ספר על הדלפות. לא ייתכן שהוא הולך להתראיין אצל נוני מוזס בעת חקירה. אני לא מדבר כרגע על הרעיון בערוץ 12, הרעיון שם פסול מעיקרו. אותם אלפים שהפגינו אתמול נגד טוהר המידות וכו' וכו', אני חושב שצריכים לשים עין גם על מה שקורה בסביבת רוני אלשיך, מה קורה שם עם טוהר המידות. אני, אם אני העורך דין של נתניהו, אני היום הזה חוגג. רוני אלשיך, זה האיש. זה האיש שהייתי שם אותו על דוכן העדים, 3-4 ימים. האיש שקרן, באמת סותר את עצמו פעם אחר פעם. מצד אחד אומר, אני מכיר כל פרט, כל זה. אחרי זה הוא משנה גרסה. אומר משהו אחד לערוץ 12, אומר משהו שני לידיעות, אומר משהו שלישי זה. זה האיש שדמותו, צלמו, זה החקירה. למה? אגב, יאיר שחצן. מעניין אותי שאתה אומר את זה כעורך דין. כן, כן, יאיר, שחצן, הייתי לוקח אותו, מעמיד אותו על דוכן העדים, וזה ההוכחה. הוא ההוכחה למה רוטפים את ראש המשלה. זה גם יותר מזה, אם אתה... תסביר. למה? כי אתה שומע את הדברים שלו. הוא סותר את עצמו פעם אחר פעם. הוא יאיר, הוא מדבר על ראש הממשלה, ממציא המצאות, כל הסיפור הזה של החוקרים הפרטיים, ששלחו כביכול, ואז פתאום הוא לא יכול להוכיח. זה הסיפור, זה הסיבה, זה מי שרדף את ראש הממשלה, אותו הייתי מעמיד על דוכן העדים, כעד הגנה מספר אחד. אתם יודעים, מה שמדהים אותי... קח נשימה עמוקה. לא, בואו נשתה כוס מים, נלגום רגע. די, כבר סיימתי את הכוס מים, דינה, מה? כוס מים מסתיימה אגב. היא בקטע של פפסי מקס, דינה. נשארו לה 13 שניות. לא מבינה איך השמאל פתאום לוקח את האיש הזה שהוא אחד האנשים היותר אגרסיביים, שעשה פה משטרה אגרסיבית, הביא שיטות של השבק למשטרה שאמורה להיות משטרה אזרחית, ופתאום הוא נהיה המשיח של השמאל. יפה מאוד. לא, את אומרת שהשמאל רודף אחרי גנרלים כמו יאיר גולן וממליך אותם פעם אחר פעם, אני בהלך. לא יאמן. איך זה קורה? לא, אבל פה זה יותר גרוע, אופיר. זה יותר גרוע. עכשיו אבל הכוכב החדש לדעתי... כי פה מדובר באמת על... תהיה איזנקוט. לא, לא איזנקוט. זה כאילו, זה איש ימין קלאסי עם כיפה, שהיה בשבת, שתתתה... הוא די חושב שכל המדינה זה תל אביב. כי יצביעו לו כמו בתל אביב. ינון, בקיצור, הוא עושה לו שבריאת תל אביב. איזה מדי, הבעיה היא שלא כל... תל אביב זה לא כמו כל המדינה. בסדר מאוד, בבקשה. הבועה. תודה רבה אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10.
וכפי שאני רואה בשעון, תכף 10. אז בואו נמשיך. מלחית. The day will come, and it won't be far away, when we will ask, how could it have been any other way? Because today's breakthroughs will become tomorrow's norms. It will pave the way for other countries to normalize their ties with Israel. I think for far too long the Palestinians have had a veto on peace. נתנו לבן אדם לגמור משפט, ועוד באנגלית. ועוד איזה אנגלית? חרם. כולם מי מבסוטים. טוב, רבותיי, בסוף נתניהו משנה את המזרח התיכון. מחר יש טיסה כלכלית לאמירויות, עוברת מעל סעודיה. את ערוץ 20 לא הזמינו. ראש הממשלה, רשמתי לחנון בצד, כן, על הדבר הזה, לא מקור ראשון, לא ערוץ 20, לא בשבע, חבל מאוד. אני מקווה שזה ישתנה. דיברתי עם טופז לוק, הוא אמר שעובדים על זה, שהאמריקאים אשמים. טוב, מאשימים את האמריקאים. בסדר, הבנו. עכשיו, בכל מקרה, רבותיי, מי שרוצה להתייחס, תמיד מתחילה. יאללה. מי שמתפרץ. מי מתחיל? תתחילי. יאללה. טוב, לפני שכולם יתחילו פה עם זה, זה ברור, זה היסטורי, זה חשוב, זה מדהים. אני רק רוצה להתייחס למשהו שבעיניי היה לא פחות מדהים. עומד ראש ממשלת ישראל עם שני פקידים בכירים מאוד בממשל האמריקאי. פקידים? כן, יועצים בכירים. יועצים בכירים. ושניהם מדברים עם דמעות בעיניים על חוויות שלהם מישראל. אובריין, היועץ לביטחון לאומי, מדבר על הבת שלו שבאה ללמוד בארץ והכירה פה את בעלה. קושנר מדבר על הסבא וסבתא שלו, ניצולי השואה, וכמה הוא גאה לייצג את ארצות הברית בישראל. אני חושבת שזה מדהים. לא יהיה לנו ממשל יותר רועד. השעון מתקתק עד נובמבר. אני מאוד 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 מקווה, אבל כדאי שעד נובמבר לא צריך לזכור את הריבונות. מחר יש היסטוריה, מטוס עם כיתוב בעברית של שלום, דגל ישראל. חזרנו אלייך אבו דאבי. זה לא שלום תמורת שטחים, זה לא שלום תמורת יישובים. איזה יופי. וגם החתן השמאלן של טראמפ אומר כמה משפטים יפים, קנה אותנו. באמת, מי הבן אדם היה בעמותת? אבו דאבי, חזרנו אלייך אבו דאבי. סליחה. די, והמקפצה עושים עליכם. והמקפצה אפילו לא הזמינו אתכם. ואתה יודע למה לא הזמינו? אתכם, כי אתם לא מעניינים אותו, ואתה יודע למה אתם לא מעניינים אותו? אתה מבלבל פה בין כמה נושאים. לא מבלבל. אתה מערבב, הרבבת. אתה יודע למה אתם לא מעניינים אותו? כי הוא חי בסרט, שהוא ימכור לנו את אבו דאבי, וזה יהיה תמורת בית אל ויצהר. אתה לא רוצה מלא תגון בפתח, היא תמרת שלו אותך. שנייה, אני לא מקבל את מה שאתה אומר. הימין הוא לא נגד ערבים. הימין רוצה לחיות בשלום עם ערבים. הימין הוא נגד אויבים. ובאבו דאבי רוצים שלום עם ישראל. אז אני בעד שלום עם ערבים שרוצים שלום עם ישראל. מה המחיר? מה המחיר? אני רוצה לדעת מה המחיר. אני רק רוצה לתת קצת הקשר. קצת הקשר החתן השמאלן של טראמפ היה בעמותת ידידי בית אל. אז אפשר רגע לראות. השמאלן. בואי, המרגיעה הלאומית, נחמן שי, יש לנו. לא, רגע, אבל אני חייב להגיד משהו. מה, לעבור ליה לתקתק, חגי? אשכרה, נפסידו במרד את המפרץ. אם חגי לא נותן לי דקה, יאללה, שימו איזה שיר של ראש השנה. לא, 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 שיש פה יותר מדי רעש באולפן. רגע, 3, 2, 1, יאללה תקתק. טוב, בשבוע שעבר לא הייתי כאן באולפן הפטריוטי, משום שלקחתי את הילדים ואת האישה לחופשה בצפון, ואין כמו חופשה בישראל, לא באבו דאבי. היינו ברקשת ברמת הגולן, והיה מעולה, ובטבריה, באקווה כיף, כיף על המים, ואחר כך במושב דלתון, איזה יהודים יקרים, איזה מתוקים, ארץ ישראל היפה, לכו לטייל בצפון. טוב, אז המאבק על האסי עשה פה תופעה חדשה שבה השמאל מאשים שמאלנים בביביסטיות. למה הוא מאשים אותם? הוא מאשים את מיקי גיצי, מנכ"ל הקרן החדשה לישראל, אותי, את רויטל אמירן ואחרים בביביסטיות, כי אנחנו לא מתיישרים, לא מיישרים קו. השמאל בא ואומר לנו, עכשיו המאבק היחיד שיש בעולם זה בלפור. ואם אתם מדברים על משהו אחר, אז אתם ביביסטים. אז בוקר טוב, אנחנו ביביסטים. השבוע חולל בית כנסת רפורמי בארצות הברית, נכתבו בגרפיטי Free Palestine, תשוחרר פלסטין, על הבחוץ של הבית כנסת. ארגון יהודי בשם If Not Now, אם לא עכשיו, הוציא הודעת גינוי, ומהר מאוד התנצל על ההודעת גינוי, כי זה באמת לא מכיל וזה מסית תשומת הלב מהפגנות Black Lives Matter. אז אני רק רוצה להגיד לכם שהגיע הזמן שאנחנו כישראלים נקי את הארגונים הקיצונים האלה ונחבק בתי כנסת רפורמיים, שדרך אגב, היה לו דגל ישראל ענק בכניסה.
בעוד חודש אנחנו נמצאים ביום הכי קדוש ליהדות החרדית וליהדות בכלל. אני חושב שזה משהו משותף לכל יושבי השולחן פה. לא ייתכן שתפילת נעילה, תפילת כל נדרי, אותה התרגלנו ללוות ולעשות בבתי הכנסת צפופים ומלאים בשנים האחרונות. זה לא יקרה השנה. אני חושב שהפוליטיקאים מכל קצוות הקשת, חרדים, חילונים, מסורתיים, דתיים, צריכים להתאחד סביב הנושא הזה, להפעיל עוד קצת לחץ, ושכולנו נהיה שם כמו שנים עברו. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר בן גביר, תודה לדיין אופיר, תודה לדיין דינה, תודה לאבי רבינה, תודה לכם כאמור שהייתם איתנו שם בבית, אנחנו נהיה פה בעזרת השם, גם מחר בשעה 9, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, אבל קודם תהיה הפסקת פרסומות קטנה, אז תשמרו על קשר, אוהב, ביי, להתראות, דקל.